היי, אני אמנון פישר, ואני באמת שמח להתארח כאן באתר Headstart, במה שמאפשרת ליזמים יצירתיים להגשים חלומות. מה החלום שלך? רגע, תן לי שנייה. חלום? חלום. זוגיות טובה, ילדים ונכדים. Peace in the world. שיהיה לי אייפון. מה שהכי מאושר זה שיש לך מה שאתה רוצה, לא מיליונר, תחיה בכבוד. אושר שייך לכולם, ביושר שר אהבת אדם, האדם על אדמה, עמל כנמלה לשמה. האושר. מה החלום שלי? החלום שלי להצליח להוציא לאור ספר שירים ודיסק. שירים שאספתי מכל מיני תקופות בחיי שעברתי ועברתי. לצד תמונות יפהפיות שצילמה זוגתי המוכשרת דלפין פישר, שמצליחות לתפוס את הרגע, כמו השיר. האושר הוא רק רגעים, אני שמח רוב הזמן, ואז פתאום זה כאן. הדיסק יכלול 9 שירים מתוך הספר שהלחנתי, שנמצאים כבר בשלבי הפקה מתקדמים. זהו, כל מה שנותר לנו לעשות הוא להתפלל שגם אתם תצטרפו למסע הזה, בלי מתווכים, בלי חברות תקליטים, רק איתכם. אם נצליח, זה יהיה יופי, ואם ניקשל, אני אקח את זה אישית. אתם מוזמנים לשתף כאוות נפשכם, והרי בסופו של כל פישר יש שר, אושר. כל טוב.